O semdeseti? semdesetin ודין. היום חבר'ה תגידו לו מזל טוב, יש לו 80. מזל טוב. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday. מונטנגרו. Albania. You Albania? To Albania? Albania, Montenegro. אתה מכיר שנקראת קוריצה? הנה קוריצה. חיים, אתה רוצה קוריצה? נוח, יש דבר אחד שווה, גם פה הבחורות צועקות של הבחורים. הוא מרגיש כמו בבית, הוא מרגיש כמו בבית. בוא אני אגיד לך, שאול כן. מה? פה הדברים, כל דבר חדשותים. מה זה? קוריצה. קוקוריצה. זה מארץ נהדרת, אני יודע. אני חושב שהנתונים שלך גדל. זה קוקוריצה, לא קוריצה. היי! היי! בוא! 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 מה זה? זה מחביות? אני לא הבנתי את ה... תראה, סרח מפנק. זה מחביות? כן. זה מחביות? כן. מהתחתיות של פחיות, של החביות, תראה מה הם עושים. שהקבלנים אצלנו קצת תצטופפו, לא, אוקיי. גנסו, תצטופפו, תצטופף קצת. כולם. אתה איפה חזר שלה? איתן. שמה, איתן. אוי, יופי פה. קדימה. שב, פנקה, שמה. נהדרת. תוריד את התיק, חמודי. ויקטור, תוריד את התיק. בפנים, לא שמת לב?